אין ספק שלהיות שוב על פודיום פרלימפי, משחקים רצופים, יש לי מדליית ארד מריו, עליתי דרגה אחת, יש לי מדליית כסף היום מטוקיו, ואני שמחה. כל מה שרציתי לעשות ולצאת מהמשחקים האלה עם חיוך על הפנים, אני לגמרי יוצאת ככה, אני מרוצה מהתוצאה שלי, נתתי פה הכל היום, למרות שבאמת ניסו לשים לי מקלות בגלגלים, בכיסא, איך שתרצו להגדיר את זה, לא נתתי לשום דבר להזיז אותי ולהפריע לי, ונשארתי מאוד ממוקדת במטרה. היה לי מאוד קשה היום על המים. היה לי, באמת, גם התנאים היו מאוד קשים, רוח גב חזקה, אבל עשיתי את זה, עשיתי את זה. אני הבטחתי לילדים שלי שאני חוזרת עם מדליה הביתה, ואני מקיימת את ההבטחה שלי.